בעזרת שיתופי פעולה ברשת, למידה מבוססת פרויקטים קיבלה תפנית חדשה. תלמידים יכולים לעבוד יחד בפרויקטים בינלאומיים ולהרחיב את אופקיהם. לוחות חכמים מאפשרים למורים לשלב כלים אינטרנטיים שונים בקלות בכיתת הלימוד. בנוסף, תלמידים יכולים לקחת חלק פעיל יותר בשיעורים. בעזרת טכנולוגיה זמינה, יש לתלמידים כיום גישה לכלים המעשירים את לימודיהם בכל שעה ובכל מקום. מגוון הרשתות החברתיות שניתן למצוא כיום מאפשרות תקשורת נרחבת בין תלמידים ומורים. מערכות ניהול לימודים ברשת כגון מודל מאפשרות להמשיך בחוויית הלמידה מחוץ לבית הספר.